היום נכין פרנץ' טוסט. לצורך ההכנה נצטרך את המצרכים הבאים: 2 פרוסות לחם, ביצה, חצי כוס חלב ומעט שמן. בקערה רחבה נערבב ביצה עם חצי כוס חלב. כאשר כתוב חצי כוס במתכון, נמלא את הכוס עד לאמצע, כלומר עד הקו השחור. מערבב, ניצוק מעט שמן למחבת ונדליק את האש. לאחר מכן נטבול את פרוסת הלחם משני צידיו ומיד נניח במחבת החמה. נטגן במשך 3 דקות, נהפוך בצד השני ונוציא כאשר פרוסת הלחם זהובה. את הפרנץ' טוסט אפשר להגיש ולאכול עם גבינה לבנה וירקות, או עם רוטב מייפל או ממרח מתוק אחר. ושיהיה בתיאבון.